ככה זה כי ככה זה. כתבה ריקי זקן. יש ארבע עונות בשנה, סתיו קריר וחורף קר, אביב חמים וקיץ חם. למה ככה? אני שואל. ככה זה, כי ככה זה. בבוקר השמש זורחת, בלילה היא שוקעת. בוקר של אור, לילה של חושך. למה ככה? אני שואל. ככה זה, כי ככה זה. לדובון הקטן יש אבא ואמא דובים. לפילון הקטן אבא ואמא פילים. לחתולי אבא ואמא חתולים. ולנבחני אבא ואמא נבחנים. ולי יש את אבא ואמא שלי. ואותם אני שואל, למה ככה? ככה זה, כי ככה זה. צב נרדם בתוך שריון, בקונחייה ישן לו חילזון. כלב נרדם במלונה, הציפור ישנה בקן. ואני במיטתי ישן ושואל, למה ככה? ככה זה, כי ככה זה.